זרם הרומנטיקה הוא הזרם השני בתולדות האומנות במאה ה-19. זרם הרומנטיקה מגיע מהמילה רומנסה, שהיא סיפור אגדות מימי הביניים. בציורים רומנטיים הטבע תמיד הוא סוער וגדול והאדם קטן. האדם תמיד יהיו עליו חוויות רגשיות, הוא יהיה סוער, הוא יהיה מתפרץ. אפשר לראות את זה בציורים של קספר דיוויד פרידריך ושל ויליאם טרנר.